חברת איירטופ היא החברה המובילה את מהפכת השיווק בריח בישראל. החברה פועלת מעל 10 שנים ומשווקת חבילות שירות מגוונות, הפונות למגזר העסקי, מוסדי וגם למגזר הפרטי. באיירטופ מגוון אינסופי וייחודי של תמציות ריח. למעבדות איירטופ היכולת לייצר קו מוצרים בהתאמה אישית על פי דרישת הלקוח. רגישותו של חוש הריח גבוהה פי 10,000 מזו של חוש הטעם. ריח טוב משפר מיידית את מצב הרוח ומעלה את רמת התפקוד של כולנו. חוש הריח מסוגל לעורר זיכרון אמוציונלי הרבה יותר מתמונה או קול. 65% מהחלטותינו מתבססות על חוש הריח, ומחקרים רבים מוכיחים את השפעת הריח על התנהגות הצרכנים בזמן הקנייה. מיתוג הריח באזורי הקנייה משמעותי בזכות השימוש הבלתי נמנע בחוש הריח. ניתן להתעלם מפרסומות ויזואליות או קוליות. מריח אי אפשר להתעלם. איירטופ ממתגת לכם, בעלי העסק, את הריח המושלם. כל מה שנותר עכשיו הוא לבחור את הריח המתאים ביותר עבורכם.